אמנם אנחנו מעידנים שונים, אבל השאלה עדיין פתוחה. איך התחיל החומר? I studied life, not the beginning of matter. Maybe the matter just appeared by itself. לא ייתכן. דבר לא נע בעצמו בלי מניע. כל נע הוא מונע. כל דבר בתנועה נגרם על ידי משהו אחר. Who set the first matter in motion? מניע ראשון, שכל נבדל, שאין לו גוף, הוא לא זז, אבל הוא גורם לכל תנועה. המניע הראשון לא משתנה בעצמו. כל שינוי זה חיסרון. So if there's no beginning, there's no cause. אם לא היה מחולל ראשון, כל שרשרת הסיבות הייתה מתבטלת, ולא היה כלום. אי אפשר לשרשר סיבות בלי סוף. חייבת להיות התחלה. And this first cause, is it eternal itself? כן, שכל טהור, לא חומר, לא זמן, לא מרחב, הוא בלבד. So can we call it creator? תקראו לו איך שתרצו. שכל ראשון, רצון ראשון, והוא סיבה לכל מה שיש.